שלום אנשושים! הגעתם לאירוס פן, האתר הכי שווה ברשת שיש בו הכל. ונתחיל עם מצעד השירים השבועי בקטגוריית עברית ואנגלית. ושימו לב, יש רק 3 שירים בכל שפה, ומכל שיר ננגן רק 30 שניות. ונתחיל עם השיר הראשון. שאת צריכה, אז שימי לב. את רק צריכה להבין. מספיק מדי. יאללה, שיר השני. תן לי את האש שחודרת בי ונושמת בוער עד עומק ליבי. תן לי את הרוח שאף פעם לא עוצרת בחול, היא כותבת את שמי. תן לי את זה מספיק, שיר שלישי. איזה כיף נראה בהצלחת. יאללה, עכשיו אנגלית. די, תפסיקי. יאללה, שיר שני, קטגוריית אנגלית. Easy come, easy go, that's just how you live. Take it all, but you never give. Should've known you was trouble from the first kiss. יאללה, מספיק. זה שלישי. וזה השיר האחרון. לא. זה השירים. יאללה, מספיק. סיימנו את זה. ועכשיו, אחרי שסיימנו עם השירים, נעבור לתחרות שמסתירה את המדינה. תחרות הריקודים של אירוס פן. והיא יוצאת לדרך עכשיו. והמשימה שלכם לשבוע הזה הוא להמציא ריקוד ולשיר. השיר המלא נמצא באתר. ועכשיו נעבור לפתיחת השבוע. אתמול הייתי בסופר וראיתי פרסי עומד וצועק זה שוד זה שוד. שכבתי על הרצפה מרוב פחד, ואז הוא צעק ואמר, מה יש לך? תסתכל על המחירים של השמפו ותבין למה זה שוד. ועכשיו נעבור לפינה שכולם חיכו לה, פינת אמא שלך. אמא שלך כל כך שמנה שאני עולה עליה אני הולך לאיבוד. אמא שלך כל כך שמנה שהיא עוברת ליד פרות, הן צועקות לה ושרות בואי הביתה. זהו להיום. באה לכם פינה חדשה בתוכנית, תרשמו לנו תגובה או תרשמו תגובה בפורום, כי כל תגובה שלכם שווה בשבילנו $1,000,000. ביי.